אם תלכו לגוגל רגע ותכתבו הטבלה המחזורית, תהיה לכם טבלה מחזורית אינטראקטיבית ממש ממש מגניבה. מעבר למאמר שכתבתי בתיאור של הסרטון הקודם, שהסביר לכם באמת את הבסיס של הכל, אני רוצה באמת להסתכל רגע על הטבלה המחזורית פה ולהסביר לכם מה אנחנו בעצם רואים. לכל אטום, ובואו ניקח היידרוג'ן כי הוא הבסיס הכי בסיסי של מה זה אטום, יש לכם את הליבה שעשויה מפרוטונים, מספר הפרוטונים נותן לנו את סוג היסוד, וניוטרונים. מספר הניוטרונים נותן לנו איזוטופ. יש לכם אותו מספר פרוטון, אבל ניוטרונים מספר שונה זה איזוטופ. אותו יסוד, אבל פשוט סוגים שונים של אותו היסוד. פה בספציפית בהיידרוג'ן במימן הזה, יש לנו רק פרוטון, אז פרוטון אחד ואלקטרון אחד סביבו. לכל שורה שאנחנו רואים בטבלה המחזורית, אנחנו נוסיף מעגל או שכבה חדשה, שכבת כוח אנחנו קוראים לה באנגלית, שכבה חדשה של אלקטרונים. לדוגמה, בואו נלך להליום. להליום יהיו 2 פרוטונים, אבל גם 2 ניוטרונים. אז כל פרוטון הוא פלוס, מטען חיובי, כל אלקטרון הוא מטען שלילי, ופה שאתם רואים פה, יש לנו 2 אלקטרונים. אם אנחנו נלך לליתיום, מה קרה? אנחנו הוספנו עוד מעגל של אלקטרונים. אז בראשון היה לנו 1. בשני היה לנו 2. האורביטל הזה אנחנו קוראים לו, של האלקטרונים, סופק בשני אלקטרונים, וכדי להוסיף עוד אלקטרון היינו חייבים ללכת למקום אחר. המקום האחר הזה הוא השכבה הבאה, המעגל הבא של האלקטרונים. אז עכשיו יש לנו עוד אחד. מהשורה השנייה והלאה, בניגוד לשורה הראשונה, מהשורה השנייה והלאה, כל שורה מסופקת, עד פה לפחות, מסופקת באמצעות 8 אלקטרונים. זה נקרא אוקטט, או כמו אוקטופוס, כמו תמנון. 8 אלקטרונים. אז כל השכבה החיצונית, יהיה לה 8 אלקטרונים שבעצם מספקת את האוקטט. באופן כללי, ה-20 יסודות הראשונים בערך, עד לפה, כי כאן האזור הזה נקרא D-בלוק, נדבר עליו בהמשך, הוא טיפה מוזר, אז אני רוצה שנדבר רק על האלקטרונים הראשונים עד לארגון. כל האזור הזה, כל פעם שנלך, בוא נמשיך באמת ללכת, בוא נלך לפה, בריליום, יש לנו 2, ואז 3 בחוץ, 4 בחוץ, 5 בחוץ, 6, 7, 8, סיפקנו את האוקטט החיצוני, עברנו לבא, תראו מה קורה, אופה, עכשיו יש לנו 1 בחוץ. הרעיון הוא שאטומים נמצאים במצב הכי יציב שלהם, כשהם הכי קרובים לאוקטט מושלם. מה זה אומר? אטומים לא ירצו להגיב עם משהו, תגובה כימית זה בעצם כשאני נותן אלקטרונים או מקבל אלקטרונים, אז אטומים לא ירצו להגיב עם שום דבר, בדרך כלל, אם האוקטט שלהם מושלם. לדוגמה, סודיום, נטרן, ממש ירצה לאבד את האלקטרון הזה שאתם רואים פה בשכבה חיצונית שלו, כי אם הוא מאבד אותו, אני חוזר לשכבה המאוד יציבה הקודמת של 8 הקודמים. קלורין לדוגמה, בואו נלך לקלורין, תראו מה קורה פה. פה יש לי 7 בשכבה החיצונית. אז מה אתם חושבים שירצה בעצם לקרות? קלורין ירצה לגנוב אלקטרון ולהשלים את האוקטט שלו כלפי מעלה. במקום סודיום לדוגמה, שירצה להשלים את האוקטט שלו, פשוט לאבד את האוקטט החיצוני ולחזור לאוקטט הקודם. למה? תחשבו על זה רגע. מה יותר הגיוני? לתת 7 אלקטרונים אחד אחרי השני עד שאני מגיע לאוקטט מלא השלישי, או פשוט לאבד רק אחד בודד ולהגיע לאוקטט היציב הקודם. אז זה בעצם מה שאני רוצה שתבינו פה. השלושה אלמנטים הראשונים, אז סודיום, מגנזיום, אלומיניום או ליתיום, כל השלושה האלו, קבוצה אחת, קבוצה שנייה, קבוצה שלישית, קבוצה רביעית, קבוצה חמישית, שישית, שביעית, שמינית, אז קבוצה ראשונה, שנייה ושלישית. כל השלושה האלו בדרך כלל ירצו לאבד אלקטרונים ולחזור אחורה. קרבון או כל קבוצה 4 זה טיפה שונה שם, כי אני בדיוק באמצע. אז בדרך כלל אני ארצה כבר ללכת כלפי מעלה, אני ארצה להשלים ל8. אז אני אצור 4 קשרים, נדבר על זה בהמשך. מין ניטרוג'ן, אוקסיג'ן, פלורייד, אלו כל השלושה האלו. עכשיו זה 5, 6, 7 אלקטרונים בשכבה החיצונית, אז זה יותר הגיוני מה לעשות, לאבד 5 ולחזור אחורה, כמו שעשינו עם ניטרוג'ן, לאבד 1,
או פשוט לקבל 3 ולהגיע קדימה. לקבל 3. זה יותר הגיוני מבחינה כימית, זה יותר יציב ככה, כי אני צריך להשקיע פחות אנרגיה כדי לקבל 3 מאשר לאבד 5. אז 1, 2, 3. אוקסיג'ן, חמצן, נקבל 2. פלורין, נקבל 1. ניאון, כבר מלא, אנחנו קוראים לזה גז אציל, כי הוא לא רוצה להתעסק עם אף אחד, הוא אציל. אז יש לו 8 באוקטט שלו. למה זה חשוב? כי זוכרים בסרטון הקודם שדיברנו על הפרופרטיז של מים? בואו נדבר על זה, בואו נסתכל שנייה בעצם מה שאנחנו רואים פה. היידרוג'ן, קבוצה אחת, יש לו רק אלקטרון אחד. אז בגלל שהוא בשורה הראשונה, שני האלמנטים האלו בשורה הראשונה, אתם רואים, יש לנו רק 2 אלמנטים, אין לנו כל כך הרבה, יש לנו רק 2. אז האוקטט שלהם, אין לנו באמת אוקטט, יש לנו רק 2 בקטנצ'יק הזה פה. אז רק עוד אחד, אני אספק אותו. אז הוא רוצה למשוך אליו אלקטרון, כדי להשלים באמת את המעגל שלו. פלורין ואוקסיג'ן ונייטרוג'ן, תראו איזה מרחק עצום יש ביניהם. ממש ממש גדול. מה זה אומר? שהאלקטרונגטיביות שלהם, המרחק ביניהם, גם יהיה ממש ממש גדול. אז שאני לוקח אוקסיג'ן ומחבר אותו לשני היידרוג'ן, תחשבו על זה, יש לי פה 1, ואוקסיג'ן יש לי 6, אז אני ארצה עוד 2. אז מה אני אעשה? אני אקח 2 היידרוג'ן שיש להם כבר 1, אני אשתף אותם עם היידרוג'ן שיש לו 6, אז האלקטרונים עם אוקסיג'ן ישלימו ל8, וגם בגלל שאני משתף בדרך הקשר הקובלנטי, אני אספק את היידרוג'ן שיש לו רק 1. בגלל שקשר קובלנטי זה שיתוף של זוג אלקטרונים, זה לא רק 1. אז כשאני עושה קשר קובלנטי, אני משתף אחד עם השני. זאת אומרת שאם אני מחבר בין אוקסיג'ן להיידרוג'ן, אני אתן 1 לזה ו1 לזה, כי אני משתף עכשיו ביניהם. אז בעצם אני אשלים את האוקטט פה, אבל אני גם אשלים את האוקטט עם 2 היידרוג'נים שיש להם כל אחד ל8 עם היידרוג'ן, וככה אני מכין בעצם מים. H2O, ככה הכנתי מים בעצם. אבל בגלל שהקשר האלקטרון, הקשר הזה הוא כל כך קוטבי, הקשר קובלנטי הזה ביניהם הוא כל כך קוטבי, אנחנו קוראים לו קשר מימן. קשר מימן, כמו שהזכרתי קודם, זה קשר של היידרוג'ן בין נייטרוג'ן, אוקסיג'ן ופלואוריד, שמייצרים קשר מימן, קשר אינטרמולקולרי עם מולקולה אחרת. כשאני מחבר אותם ביחד, בגלל שההבדל באלקטרונגטיביות שלהם כל כך גדול, בוא נכתוב שנייה, אלקטרונגטיביטי, דיפרנס. תסתכלו, אם ניקח נגיד אלקטרונגטיביות של הטבלה המחזורית, אז הטבלה המחזורית בעצם שמציגה אלקטרונגטיביות, אז אם נלך אליה ונפתח שנייה את התמונה הזאת, תראו של היידרוג'ן הוא כזה 2.2, פלורייד, אוקסיג'ן ונייטרוג'ן הם ענקיים, זה 3, 3.5, 4 אפילו. אז תראו איזה הבדל ענקי יש לי באלקטרונגטיביות פה. כשיש לי כזה הבדל ענקי, אני יוצר קוטביות ממש גדולה בתוך המולקולה שלי, אז כשהמולקולה הממש קוטבית הזאת באה עם מולקולה ממש קוטבית אחרת, הן מתחברות אחת לשנייה ממש חזק, וזה קשר מימן. אז היה לי ממש חשוב בעצם בשיעור הזה להראות לכם את הטבלה המחזורית, להראות לכם מה זה אוקטט ומה הסיבה בכלל שאני רוצה לעשות קשרים קובלנטיים. אז קשרים קובלנטיים קורים כשאני מחבר בין אטומים ומשתף ביניהם. אבל משהו שנבין בשיעור הבא, מה קורה בעצם שהקשר האלקטרונגטיביטי הוא כל כך גדול עד שהאלקטרון לא משותף בין האטומים שלי ויוצר מולקולה, אלא אטום אחד פשוט גונב את האלקטרון לגמרי לעצמו, ואז יוצר בעצם מינרל או קומפאונד, אנחנו קוראים לזה באנגלית. אז אם לדוגמה אני לוקח קלורין ומשתף אותו לדוגמה עם סודיום, אז הצד הזה של הטבלה, פה עד לכאן בערך, זה מתכות. הצד הזה של הטבלה זה על מתכות. אז בדרך כלל כשעל מתכות מתחברות, כולל היידרוג'ן, הוא כזה אקספשן לרול הזה. כשאני לוקח על מתכות ומחבר אותם ביניהם, ההבדל באלקטרונגטיביות הוא באמת קטן יחסית, עד 1.9 פחות או יותר, אז זה ייצור קשר קובלנטי, אני משתף אלקטרונים, אבל כאן זוכרים את מה שהראיתי לכם לפני שנייה? את ההבדל? אז מה קורה נגיד אם אני אקח סודיום שהוא 0.9 וקלורית שהוא 3? זה ממש הבדל ענקי, אז מה תכלס יקרה? האלקטרון לא ישותף, אלא קלורין פשוט יגנוב את האלקטרון של הסודיום. ואז מה בעצם יקרה? כדי לספק את האטומים האלו, קלורין, שהוא קבוצה מספר 7,
יקבל 1 כדי להשלים את האוקטט. סודיום, שהוא קבוצה מספר 1, יאבד 1 כדי להשלים ולרדת לאוקטט הקודם, ואז שניהם יציבים. זה ממש מגניב, כל החוקים האלו באמת הגיוניים שאתם באמת מבינים למה הם בכלל קורים. נתראה בשיעור הבא.